ארצות הברית זה שיום ראשון זה יום חופש שלהם, כאילו במקום יום שבת, אז גם יום שבת זה יום חופש שלהם. לא משנה, חצי שבוע, לא יודעת מה זה הסידור הזה, חצי שבוע הם נחים, אבל לא משנה, יום ראשון זה יום חופש שלהם. יש שקט בחוץ, כאילו זה מושב. אני אומרת לכם, פתאום נהיה פה שממה, דממה, איך אני אוהבת עכשיו? אני כבר התחלתי את השבוע, אז כאילו מבחינתי זה נדיר. כי אני מתחילה את השבוע בשקט, הם עוד לא התחילו את השבוע, יש שקט, ככה, ציפורים צריצות. אהבתי את הסידור הזה. בכללי שאנחנו צריכים לאמץ את זה. למה לא גם לנו החצי שבוע? מה אני אומרת לכם? האם מכינה סלט? ככה אחרי שהתאמנתי. בא לי סלט קצוץ, לא קצוץ מדי, כי אין לי כוח, אני בכל זאת עצלנית לזה עכשיו. אבל מה רציתי להגיד לכם? תקשיבו, אתם זוכרים שלפני איזה שבוע העליתי פה לסטורי, שאיפה שנגמרת המוטיבציה מתחילה המשמעת העצמית. עכשיו תקשיבו, א', משפט קטלני. כל פעם אני מחזירה אותו לעצמי, ובכללי כל פעם שאני לא רוצה לעשות משהו ואני יודעת שאני צריכה לעשות אותו, אני פשוט מזכירה לעצמי, משמעת עצמית, משמעת עצמית, משמעת עצמית, כאילו באמת משמעת עצמית. אני חושבת שהאנשים הכי מצליחים בעולם הזה, זה אנשים שיש להם משמעת עצמית של חייל סובייטי, כאילו באמת, אנשים שיש להם משמעת עצמית, זה מה הקשר חייל סובייטי? לא משנה. תקשיבו. משמעת עצמית זה הדבר כאילו הכי... אני שמה לב שברגע שכאילו אני עובדת על המשמעת העצמית שלי, יחסית אני מחשבת עצמי כבן אדם עם משמעת עצמית גבוהה, אבל ברגע שאני עובדת על המשמעת העצמית שלי יותר, אני שמה לב כאילו כמה מטרות אני משיגה. אז סתם, לא יודע, תזכרו את המשפט הזה, אני ממש הולכת איתו, הוא ממש עוזר לי. ועכשיו, 2025, אני יודעת, אני מסתכלת עלייך סטבנית, אני רואה שאת לא כתבת מטרות ל-2025, אני רואה. אז אני אגיד לך, עוד לא מאוחר, זה עוד לא מאוחר. את עוד יכולה לעשות את זה. אני חייבת להגיד לכם שיש לי עוד דברים שעדיין לא הספקתי, ואני חושבת שצריך לעשות אותם לפני שמתחיל חודש ינואר, אבל עשיתי אותם עכשיו, וזה עוד לא מאוחר, אתם עוד יכולים לעשות את זה, תכתבו לכם מה אתם רוצים להשיג, תעשו ויז'ן בורד, לא צריך להגזים, לא צריך להדפיס תמונות, לא צריך לזה, הכל טוב, יש בפינטרסט, קולאז', יכולים למצוא תמונות, למקם לכם, זה מה שאני עושה, אני עושה את זה כל 3 חודשים, לא כל תחילת שנה, כי אתם יודעים, צריך להתקדם. מה זה כל תחילת שנה? זה לא... יש לי תדירות יותר גבוהה לדברים. בקיצור, כן, פינטרסט. נגיד אני יכולה להגיד לכם שאני נורא רציתי להתחיל ללכת לחדר כושר, עזבו שכאילו כבר הייתה לי תקופה שהלכתי לחדר כושר, אבל נורא רציתי להתחיל שוב ללכת לחדר כושר. רציתי נורא להתחיל ללכת לחדר כושר, עכשיו, אני כבר הייתה לי תקופה שהלכתי וזה נורא קשה לחזור. עזבו שמי שאף פעם לא הלך לחדר כושר זה בכלל נורא קשה להתחיל. כאילו אני הייתה לי את התקופה שמעולם לא הלכתי, והתחלתי ללכת, וזה היה באמת החלק הקשה, כי אתה כאילו לא יודע מה אתה עושה עם החיים שלך. בהתחלה בכלל גיא ניסה ללמד אותי איך לעשות ומה לעשות, ופה את צריכה להוציא את התחת ולהוציא את זה ולהכניס את זה ולהוציא את זה. טוב, מה זה כל ההוראות האלה? מה קרה? מה זה מדע טילים? כולה אני רוצה להרים משקולת. בקיצור, בסוף אני הבנתי את הדברים כי התעקשתי עם זה, ועכשיו אני מבינה איך לעשות תרגילים מסוימים. אני יכולה להגיד לכם שכאילו כל האימונים שעד עכשיו אני עושה זה בעיקר פלא גוף תחתון, וזה לא טוב, אני צריכה לעשות גם פלא גוף עליון, אני חייבת להגיד שהידיים שלי נורא חלשות. אז אני עוד לא ברמה של חדר כושר לדעתי מבחינת ידיים, אז מה שעשיתי היום זה פשוט פתחתי איזה אימון ביוטיוב שכזה ממש פלא גוף עליון, נראה ממש למתחילים, וכאילו זה עם כזה משקולות ממש בקטנה כזה, יש לי משקולות בבית ממש בקטנה, אמרתי יאללה נתחיל לעשות. אתם לא מבינות איזה שורף, וואו, מתות לי הידיים, כאילו אני עכשיו חותכת וכואב לי. אבל אין, אני חייבת להתחיל, כאילו באמת, אני חייבת להגיד שכן דווקא הידיים והגב שלי יחסית חזקים בגלל היוגה, ביוגה יש הרבה כאילו זה, יחסית ממש התחזקתי ממה שהייתי כאילו פעם, נגיד כשהייתי כזה בתיכון, כאילו לא הייתי מצליחה לעשות את הדברים האלה, אז כן התחזק לי בגלל היוגה, אבל אני חושבת שכאילו, יש לי עוד דרך ארוכה בקטע של הידיים, אז אם אתם כאילו לא מצליחות להתחיל ללכת לחדר כושר, אני אומרת לכם, פשוט תתחילו בבית, תקנו משקולות, זה לא עולה הרבה כסף, משקולות כאילו בקטנה כזה, לא עכשיו משהו כבד, תתחילו מזה, תצברו ביטחון, תבינו כאילו איך עושים את התרגילים, או אפילו להתחיל לקחת כאילו מאמן רק בהתחלה כדי להבין את הדברים ליד גיא שיכווין אותי, ומשם להתקדם לחדר כושר, כאילו לא צריך ישר ללכת לזה. אני גם פרפקציוניסטית, אוהבת ישר להתחיל מפה. לא, אפשר להתחיל. קיצור, חפרתי ואני כאילו רק בגמבה, ונשאר לי עוד מלפפון, בצל, גזר, אבוקדו, אני רוצה להוסיף טונה, לעשות סלט טוב כזה. אז יאללה, די. בואו נסגור פה, נקפל פה את הבסטה. אני אפסיק לחפור לכם, אני אלך לחתוך את הסלט, למה בקצב הזה אני אוכל אותו ארוחת ערב.